Não é para design, se vai fazer um chiqueiro. Também já não quer design, se vai fazer um chiqueiro. תגיד, אני מת עליכם? אמת. אני מת עליכם? כן. כיף להיות כאן. הופעה אחרונה. שקר. למה לא כיף לי? זה משהו מוזר, זה פנימי. כן, רבותיי, לפני שנמשיך, הייתי רוצה לספר לכם על חלום שהיה לי לא מזמן. פתאום מצאתי את עצמי עומד על חוף הים. יום נעים יחסית. ואני רואה את הים ומפלטה, הוא קורא לי, ונכנס אל תוך המים. המים נעימים, 26 מעלות. ו-126 מעלות זה בין 25 ל-27, אני רוצה להתחיל. נעים לי במים, אני משתכשך במים, ופתאום אני מרגיש לי תחושה של התעלות רוחנית. אני מרגיש משהו חזק, נכון, והים, לשרוש של המים, ורק השמיים, תפילת האדם. וכך אני בתוך הים ובתוך המים, ואני אומר לעצמי, אלוהים יעזור, אני עומד להתחבר לטבע בעוד כשלוש, שתיים. ושנייה לפני שאני מתחבר לטבע, פתאום אני מרגיש כפייה חזקה מאוד ברגל שמאל, מדוזה תוקפת אותי ברגל שמאל, ואני צועק, היה! שמישהו יעזור לי! אבל החוק ריק ואין מי שיעזור לי. אני הולך לחור, ופתאום תוקף אותי מדוזה מאחורה. היה, אגב, אני נצרב בגב. אבא, אבא, היה, אבא, אבא.
חצי שעה אני מרגיש שהגוף שלי חזר לעצמו ולא כואב לי דבר ולידי יש ערימה של רפאל בר יבשה, גמורה אני אומר לעצמי זה עולם זה בלי בר רפאלי